תחום המחקר שלי מקיף נושאים בעולם האנדוקרינולוגיה והסוכרת. בעולם האנדוקרינולוגיה אני מאוד אוהבת את עולם הגידולים הנוירואנדוקרינים, ועולם הסוכרת שהוא עולם מאוד מאוד רחב, בעיקר באוכלוסיות מיוחדות, מיעוטים, קשישים, באוכלוסיות שפחות נחקרות. מה שמניע אותי לחקור, קודם כל זה עניין, זה מוסיף צבע וטעם ועומק אחר לחיים הקליניים. והדבר השני הוא תמיד כשיש שאלות שאין לי מענה אליהן, כשאני מחפשת תשובה ולא מוצאת, אז אני לפעמים מנסה למצוא את התשובה ולתת את התשובה בעצמי. לחוקרים צעירים אני ממליצה קודם כל למצוא להם מנטור או מנטורית, מישהו שילווה אותם, שידריך אותם, שיעודד אותם, ויקח אותם בעצם בשבילים האלה של עולם המחקר.